אהלן <עולם> חבר'ה, אז קיבלתם זימון ליום סערות ופתאום בופ הלך הצלה למעלה. אני מבין אתכם לגמרי. אז קודם כל, תירגעו. תירגעו, ותוכנית פעולה. למה לא, אני אומר תירגעו? כי אצלנו ב-669 אין זמן להירגע מבחינת להתחיל תוכנית פעולה, כי צריך מיד לעלות למסוק ולהתכונן לחילוץ, אוקיי? אבל אתם לא עכשיו בפעולה של מ-0 ל-100. אתם קודם כל נרגעים ואומרים, אוקיי, מה אני עושה? מה אני עושה זה קודם כל מכין תוכנית פעולה, איך אני מתכונן ליום סיירות, פיזית, מנטלית, רגשית, בכל המובנים. אז קודם כל אני אלווה אתכם בתהליך, אתם יכולים להיות רגועים. אין שום סיבה ללחץ עכשיו, אני יודע כי אני שומע מהחניכים שלי את ההיסטריה, ואני מכיר את זה רק 35 שנה. התמונות פה על הקיר, אוקיי, okay, החבר'ה האלה שאתם רואים פה, הופ נזיז את זה, רואים את החבר'ה האלה. זה המחזור הראשון שלי, הם היום בני 51, זאת אומרת ב-1986-87 אני כבר התחלתי להתעסק עם הלחצים האלה, אז אני בא ואומר לכם, באמת אין שם סיבה ללחץ, אני יודע שחלק מודאגים משום שהם לא מספיק בכושר, חלק מיד רוצים היום לעשות סימולציה וריצת אלפיים ולדעת בדיוק מה, לאט, רגע, תוכנית פעולה להירגע ולעבוד בצורה מסודרת, קודם כל אם אתם נמצאים במסגרת של הכנה לצבא, אתם צריכים, חייבים לדבר עם המדריך שלכם, לא איתי, אוקיי? עם המדריך שלכם, בכדי שיכין אתכם לקראת מה שמחכה. מה שאנחנו עושים, זה עושים סדרה של אימונים, כל האימונים מוכוונים עכשיו ספציפית לקראת הימי סיירות, עובדים בדיוק על התכנים, השיחות שאני מזמין אתכם אליכם, כל שבוע אני עושה בחודש האחרון שיחות שכולם מידע טהור שיעזור לכם להצליח. מי שעוד לא ראה את השיחות, מוזמן להיכנס פה לחפש ביוטיוב את השיחות האחרונות. תחפשו, יש פה המון מידע שיעשה לכם סדר. מעבר לזה, שאלות שיהיו לכם לגיטימי, אבל חכו, לא בוער עכשיו. מי שרוצה לדחות את היום סיירות, גם לא בוער עכשיו. אפשר, אתם יודעים מתי לדחות? ביום עצמו. כשאתם מגיעים בבוקר, שואלים אתכם איך אתם מרגישים, אתה אומר, אני לא מרגיש כך טוב, לא ישנתי בלילה, הופ, אתה הולך הביתה, דחו לך את היום סיירות. אתה רק מוודא את זה. אני אסביר לכם את זה בהמשך, בשיחות שיהיו. אבל קודם כל להירגע, ותוכנית פעולה. לא להתחיל להתאמן יום יום, להתאמן שלוש פעמים בשבוע, כל אחד בצורה מקצועית, עם איש מקצוע, לא לעולם יסתר מדי. יש פה המון מרכיבים להכנה ליום סיירות, קחו בחשבון, בחשבון גם שיום סיירות זה לא המטרה, זה המטרה הראשונה שלכם. המטרה העיקרית, זה גם לא הגיבוש, המטרה העיקרית שלכם זה שירות צבאי משמעותי, ומן הסתם אתם שואפים להגיע ליחידה מובחרת, כל הכבוד על זה. אבל תזכרו, יש לכם מטרה רחוקה. היום סערות זה רק ההתחלה של הדרך. מי שעובר, לא, זה לא אומר עליו אלא שהוא הגיע לגיבוש. מי שלא עובר, זה לא אומר עליו שום דבר, אלא שהוא לא יעבר יום סערות. יש עוד המון אפשרויות אחרות. אנחנו נדבר על זה, מי שצמוד אליי לסרטים ומדי שבוע ביום שלישי בשבע בערב נצמד אליי לזום ואתם יכולים להסתכל עוד פעם, העליתי, אני מעלה את כל הסרטים, יכול לשמוע ולקבל את המידע. אז עוד פעם, מה שחשוב לי לומר בשלב ראשון, קודם כל, מזל טוב שקיבלתם את הזימון, יפה מאוד, מעכשיו, תוכנית פעולה, בלי לחץ, בלי עצבים, בלי היסטריה, כי זה מוליך לדברים לא טובים, אוקיי? לעשות דברים בצורה מקצועית. צריכים פה כל מיני פיקים של עבודה, לדעת מתי להעמיס, מתי להוריד עומס, יש כאלה שאומרים להם שבועיים לפני לא לעשות כלום, אני שומע כאלה שטויות, תזכרו שאתם מתאמנים עד יומיים לפני היום סיירות, סתם נותן לכם טיפ קטנצ'יק. יש פה מאות מאות טיפים. אז בואו נעשה את זה בצורה מסודר, מסודרת, לא להילחץ, לעשות תוכנית, אני מקווה שאתם נמצאים כבר בתוך מסגרת של הכנה לצבא, אם לא, אתם חייבים להצטרף לידיים מקצועיות שבו מדריך ינחה אתכם מה לעשות, ולא סתם לעשות מה שבא לכם, או בגלל שאיזה דוד היה באיזה סיירת, הוא ממליץ לכם, חבר'ה עזבו, זה לא רציני. תתייחסו לזה ברצינות כי זה חשוב לכם. אז אני אלווה אתכם פה באופן קבוע, בינתיים תחרשו על כל הסרטים שכבר העליתי, תתחילו להתאמן בצורה מקצועית ספציפית ליום סיירות, להתאמן על כל החלקים שיש שם, המרכיב האירובי בא לידי ביטוי בריצת 2000, מרכיבים אנאירוביים בספרינטים, כל מיני מיומנויות של זחילות, סחיבת שק וחפירת בורות שמחכים לכם, חייבים להתאמן על זה כמו שצריך, כי ספציפיות זה שם המשחק. אז אתם מוזמנים לעקוב אחריי, אני אלווה אתכם ויעזור לכם. ומוזמנים לעשות פה לייק, איך שעוד לא עשה מנוע לערוץ, מהר מאוד לעשות, ובעיקר קודם כל להירגע, לחייך, הכל טוב, יש לנו מטרה, מתכוננים, תזכרו, דאגות זה לא הדרך, כי דאגה לא מובילה אותנו לכלום, או שאתה יכול לעשות משהו או שאתה לא יכול לעשות, ואני כמובן תמיד בעד עשייה ופעולה ומקצועים, יאללה, ביי.